אזהרה? מעכשיו? למה? דיווח תוצאות זה דיווח תוצאות. אז זהו, ש-2021 הסתיימה בעצם לפני כמה ימים, והבנקים מתחילים לדווח, גם טילרי במקרה מצאה את עצמו מדווחת ביום שני בבוקר, אבל עליה פחות נדבר. אז הבנקים הולכים לדווח והם הולכים לספק לנו הצצה נדירה על מה קורה בכלכלה. יותר מזה, בווידאו הזה נעבור בעצם על הסיכונים שיש בדיווח תוצאות לכל אחד ואחת מאיתנו. או הזדמנות, נעבור איפה רואים מי מדווח, מתי מדווח, איך מדווח, איך מסתכלים על זה בגרפים, ולא פחות חשוב, למה חשוב להקשיב, כשחברה שאתם מחזיקים בפורטפוליו שלכם מדווחת. וידאו שיעזור לכולנו להתכונן לשלושת החודשים הקרובים, שנייה לפני שבעוד שלושה חודשים, אני אעלה את אותו וידאו שיעזור לנו להתכונן. אז אם אתם מבולבלים, אני פה לעשות לנו סדר בעונת הדיווחים שמסכמת. את 2021. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים! אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם וברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים. כן, כן, אני מיכה מאמריקה מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה זו דעתי בלבד, היא אינה המלצה לפעולה, אני הרי לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות ביוטיוב, כן, כן, אותו ערוץ יוטיוב שלנו שמונה כבר 11,300, כן, 11,300, זה התחלף ממש עכשיו בזמן שאנחנו צופים, וכן, כן, אם אתם חדשים פה ולא יודעים מה עושים, איך עושים, מה צריך לעשות, אתם מוזמנים ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב, מיד אחרי זה יופיע לכם הפעמון, אתם מעבירים אותו להכל, ואז כל בקשה אני מעלה וידאו. או לחילופין לייבים מיוחדים, או כל דבר אחר, אתם מקבלים על זה התראה, ואתם יודעים בדיוק מה קורה, מי קורה. כמובן, יש פה בערוץ מעל 300 וידאויים שונים, בנושאים שונים, מגוונים כאלה ואחרים, שאתם מוזמנים כמובן ללכת אחורה, ובעיקר, בעיקר, אני חושב, למי שחדש בתחום ההשקעות, יש פלייליסט, שמגיעים אליו לפעמים דרך החץ פה, כי לא תמיד הוא מופיע, שנקרא איך להיות משקיע טוב יותר, שהוידאו עם בו, לא מדברים על חברה ספציפית, אלא מדברים בעיקר על נושאים שעוזרים לנו להיות מש כל זה כמובן, אם אתם כבר משקיעים טווח קצר, טווח ארוך, טריידרים, אתם מוזמנים לדיסקורד שלנו, איפה שאנחנו מתעסקים בהרבה מאוד דברים, בגרפים, ברעיונות השקעה, בהתראות, בהדרכות מיוחדות, כמו אתמול שהיה לנו הדרכה על פיבונאצ'י ואליוט ווייז, זה הרבה מאוד דברים, אתם כמובן מוזמנים, הראשון, הרישום מתבצע דרך. אתר הפטריון, פה אתם יכולים פשוט לבחור את המסלול שמתאים לכם, בין אם השקעות בסיסי או השקעות מתקדמים, ומשם השמיים הם הגבול, אני אזיז את זה לפה שלא יפריע לי, יופי. שנייה לפני שמתחילים בעונת הדיווחים, שנייה לפני, אני רוצה להראות לכם תמונות מהסופר השכונתי שבמקרה הלכתי אתמול לקנות כמה דברים לשבוע הקרוב. תראו איך נראים עם המדפים. ככה נראה מדף הבשר, אתם יכולים לראות ריק. ככה הוא נראה מזווית אחרת. עוד שנייה אני אספר לכם על הסיפור, או על השיחה שהייתה לי עם הבחור שעובד פה, שאתם רואים, הפרצוף של אולי קצת מסתיר אותו, אז אתם אולי רואים, אה, אתם רואים אותו בעצם. ככה נראה עם המדפים של הירקות, וככה נראה עם השימורים, או הבייבי פורמולה, או כל דבר אחר. עכשיו תראו, זה לא המצב באמריקה, זה חריג לסופר אמריקאי, זה חריג באזור שאני גר, זה חריג, עובדה, נקודה, enter hard stop. ואז עצרתי ליד הבחור שמסדר בשר. אני ואתם כל הזמן סיפרו לנו שרשרת אספקה, נכון? אמרתי לו, תגיד, מה, אין לכם בכלל שום דבר במחסן? כי אמרתי, בוא'נה, נעוד אותו דיווחים, אני אעשה שורט על השוק. אומר לי, איזה? המחסנים מאחורה מפוצצים בחמש בערב, הוא אומר לי, מגיע עוד אספקה. אני אומר לו, אז למה המדפים ריקים? אין מי שיפרוק אותם. אני אומר לו, ואיך זה יכול להיות? אין אבטלה, הרי שמעתי בערוץ של מיכה סטוקס שאמרו ש... הוא אומר, נכון, אין אבטלה, למה? כי כל המובטלים כבר סיימו לחתום אבטלה, לא נותנים להם יותר, אז הם יורדים מהרשימה. בפועל לא בא להם לבוא לעבוד, הוא אומר לי. אני אומר לו, מה זאת אומרת לא בא להם הוא אומר, לו, לא, הם בבית לוקחים אה, עבודות מזדמנות, לא באים לעבוד. אבל הוא אומר, תשמע, זה לא יימשך עוד הרבה, בשלב מסוים ירצו לחזור, ואז כנראה שהכל יסתדר מעצמו. אז איך זה משפיע על עונת הדיווחים, ולמה אני מספר לכם את הסיפור הזה? לא כדי לספר שהייתי בסופר, כי זה כמובן לא החלק המעניין, אלא החלק המעניין, כי ללא ספק, עונת תיתן לנו הצצה, לא רוצה להגיד נדירה, אבל ייתן לנו הצצה להבין מה באמת קורה בשוק. מה באמת קורה מאחורי הא... האינפלציה. האם המחירים עולים סתם כי הם יכולים להעלות אותם, או שבאמת הדברים עולים יותר? האם המחירים עולים כי באמת אין עובדים, או סתם? אנחנו נקבל הצצה נדירה, וכן, הבנקים יהיו הראשונים שיספרו לנו. אז הדוגמה הזאת היא, היא אולי התחלת ההסבר. למה נותן לנו עונת הדיווחים? אז עונת הדיווחים, למי שלא יודע, מתחילה בעצם, פחות או יותר עכשיו, בשבוע הראשון או השני, בדרך כלל שבוע שני של כל רבעון, הראשונים שבדרך כלל מדווחים זה הבנקים, ובעצם כשאנחנו מקשיבים לדיווח תוצאות, אני אתן, אני אראה לכם דוגמה רגע איך נראה דיווח תוצאות מה, מהטוויטר של מרקט ריבלין, מה שאתם רואים כרגע זה נמצא בתוך הדיסקורד שלנו. אנחנו עוקבים אחרי הטוויטר של מרקט ריבלן ובעצם כל חברה שמדווחת, חלק מהחברות מדווחות בבוקר, חלק מהחברות מדווחות בערב, בוקר זה לפני תחילת מסחר, בדרך כלל שעה, שעה וחצי לפני תחילת מסחר, ערב זה מיד עם סיום המסחר או לחילופין בשעה תוך כדי סיום, אחרי סיום המסחר, זאת אומרת משעה 4 אחרי צהריים ארה״ב עד שעה 5. או בישראל 11 עד 12. למי ששכח, אנחנו נהיה בלייבים בכל התקופה הזאת, ונסקר את הכל בלייב. יש מסך מיוחד שהכנתי, שנוכל לראות גם את ביצועי המניה ברגע הדיווח, וגם את CNBC, וגם אותי. בקיצור, יהיה חגיגה גדולה, אז כן, תעבירו את הפעמון להכל, למי ששכח. אז מה אנחנו רואים פה, ואולי זה יהווה אינדיקציה למה אנחנו צריכים להסתכל. אז קודם כל, מה שאנחנו רואים זה ככה. אנחנו רואים את שם החברה שמדווחת, במקרה הזה WBA, זה ממש לא משנה, זה רק דוגמה שנוכל לראות. היא ובעצם כשחברה מדווחת אנחנו צריכים לשים לב לשלושה דברים מרכזיים. הדבר הראשון, הכנסות. מה היו הכנסות החברה ביחס לציפיות השוק? השוק זה אנליסטים שניתחו, עשו חישובים, אמרו הצמיחה אמורה להיות כזו, הצמיחה אמורה להיות... מה ההכנסות? למול הצפי. הדבר השני שאנחנו צריכים לשים לב אליו זה earnings per share. מה הרווחיות שלהם פר כל מניה שיש להם בשוק. הרווחיות הזו גם מחושבת, מחושבת אוטומטית ואנחנו מקבלים אינדיקציה על זה. והדבר השלישי, והוא לא מופיע פה כי הוא נקרא לו משהו קצת יותר רך בכל ההתנהלות הזאת, נקרא התחזית. מה זה אומר התחזית או הצפי לעתיד? בעצם הצפי לעתיד מאפשר לכולנו להבין ממנכ"ל החברה, מהנהלת החברה, איך הם רואים את השוק. איך הם רואים את השוק מתפתח לשנים הקרובות. מי שזוכר, דוקיוסיין, מנכ"ל החברה אמר, תראו, אנחנו האמת, לא הבנו שאנחנו צריכים למכור יותר חזק. ברגע שהוא אמר את זה, המניה נפלה בכמעט 50%. אחוז, נחתכה באופן, זה וזה קורה להרבה מאוד חברות. במקרה זה קרה לדוקיוסיין, זה קרה לסנאפצ'ט וזה קרה לאחרות. אז כן, דברים כאלה קורים בלי קשר לתוצאות העסקיות. ואם אנחנו משקיעים ארוכי טווח, אז זה מאפשר לנו להבין בחברות שהשקענו מה קורה. האם החברות מתקדמות בהתאם לצפי? האם החברות מתקדמות בהתאם למה שאנחנו רוצים? האם התוכניות שהם שמו לעצמם קורות, אתן לכם דוגמה, לוסיד, נכון? אני כל הזמן אומר, לא יעצרו, לא יעצרו, לא יעצרו. מה יעניין אותי לראות בדוח התוצאות של לוסיד? יעניין אותי לראות, האם הם באמת סיפקו 500 מכוניות, או שמה זה... פארסה אחת גדולה. אז זה מה שנותן לנו דוח התוצאות. עכשיו, דיווח התוצאות, סליחה. עכשיו בואו נראה, חוץ מהטוויטר של מרקט ריבליאן, שדרך אגב, גם אתם יכולים לעקוב אחריו, בסך הכל הולכים לטוויטר, מסמנים מרקט רבלס או מרקט ריבל ועוקבים, אנחנו עושים פולו, ואתם יכולים להעביר שם את הפעמון, נראה לכם איך עושים את זה. הולכים לטוויטר, בואו נפתח פה טוויטר. כותבים מרקט רבלס, אתם רואים? מופיע, לוחצים פולו, ומעבירים את הפעמון, ואז מקבלים התראה כל פעם שזה קורה. אז זה אחד שיכול לעזור לכולם, לעקוב ולדעת, או כמובן לעלות ללייבים, כל הדברים הרגילים שאתם מכירים, או כמובן אצלנו בדיסקורט, הם יכולים. אז זה דבר שרואים. מה עוד אנחנו יכולים בחברות שאנחנו מחזיקים? הולכים לטריידינג ויו, והאמת יש את זה בכל הפלטפורמות כמעט, אבל אני מראה את זה בטריידינג ויו, כי זה הכי נוח לי להראות את זה, ובטריידינג ויו בעצם, אני לוקח את JPMorgan, למה את JPMorgan? כי JPMorgan מדווח התוצאות ב-14 בינואר. אז מה אנחנו בעצם רואים? אתם רואים פה את האות E, רק שנייה, אני אעשה זום עליה, שיהיה יותר קל לראות, רק שנייה, בואו נראה איך אני יכול לעשות את זה בצורה שתהיה ברורה לכולנו, לא ככה. אז, אני יודע איך, רגע, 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 יש לי רעיון איך אני עושה את זה שנוכל לראות, או הנה יופי, סידרתי את זה, רגע. אוקיי, יופי, אתם רואים פה את האות E. האות E מסמלת שיש ארנינגס. אם אני לוחץ עליה, אני יכול לראות את התאריך של הארנינגס. אני יכול לראות אם זה before market open או after market open, במקרה הזה לפני שהשוק נפתח או אחרי. אני יכול לראות. על איזה תקופה זה עד סוף דצמבר, מה ההערכה של השוק מבחינת ארנינגס, מבחינת הרווחים, ומבחינת רווני מבחינת ההכנסות. עכשיו, אם אני רוצה ללכת אחורה ולראות את התוצאות העסקיות שהיו לה ברבעון הקודם, אני מסתכל, יש או חץ למעלה או חץ למטה. חץ למעלה ירוק אומר, שימו לב, שהדיווח שה, שלהם עמד הארנינגס על 3.74, מצד שני האסטימת הייתה 3.005, זאת התחזית. או הצפי היה שלושה מיליארד דולר, והם עשו שלוש נקודה שבע ארבע, זאת אומרת, הם הפתיעו ב-24 אחוז, אבל מצד שני, ברבניו, הם פספסו. אנחנו ממש יכולים לראות את הכל פה. מקרה, יש פה גם את האות D שמסמנת שיש להם דיווידנד, אבל זה פחות רלוונטי. ואם רוצים, לוחצים פה על הלינק, מגיעים ישירות לפייננציאל. אז אם אתם משקיעי ערך, ואתם רוצים להכיר יותר טוב מה החברות שלכם, שלכם עשו, או אם אתם משקיעי צמיחה, אותו סיפור בדיוק, ככה עושים את זה. עכשיו, בואו נדבר על מה עוד יכול לקרות במהלך ארנינגס. אז חברה יכולה לדווח תוצאות טובות בהכנסות, תוצאות טובות בארנינגס, זאת אומרת להפתיע ולהפתיע, אבל עדיין המניה תרד. למה היא תרד? כי התחזית העתידית תהיה פחות טובה, וזה קשה לנו שוב לראות פה, זה אנחנו נצטרך לעקוב כמובן על הדיווחים בלייב, תוך כדי שהם קוראים. אבל איך אנחנו יודעים איזה חברות מדווחות, נכון? אז הולכים לטוויטר, מכניסים ארנינגס וויספרס, גם הם. טוויט שאפשר, טוויטר שאפשר לעקוב אחריו, אתם יכולים לראות שאני כבר עוקב אחריו, והם בעצם מציגים קצת גוללים הרבה פעמים למטה, מי מדווח באותו שבוע, מי בעיקר מעניין שהולך לדווח באותו שבוע, לוחצים, אפשר לראות את החברות השונות, כמו שאמרתי, יום שני בבוקר, וכן, כן, אתם מוזמנים להצטרף ללייב, תשע בבוקר אנחנו נעלה ללייב וראה לנו את התוצאות של טילרי, נוכל לדבר מה קורה, מה, איך מתכוננים, אפשר לראות שדלתא מדווחים ביום חמישי, ויום שישי, J.P אז פה הם מדווחים את זה. מה הם עוד מראים בטוויטר שלהם שיכול לעזור לכולנו? הם מראים בטוויטר שלהם, שימו לב, את התנודתיות הצפויה למניה. איך יודעים תנודתיות צפויה? מי שרוצה אה, יכול, מוזמן ללכת לוידאוים קודמים שעשיתי, בעצם מסתכלים בתנועת האופציות, מסתכלים מה קורה כש... אה, מה ההפרש בין הקולים לפוטים, בעצם רואים ככה את התנודתיות. שצפויה למניה, ובמקרה שלהם, הם מדברים על טילרי, וכיוון שהרבה מהצופים מחזיקים בטילרי, בואו נקרא מה הם כותבים, הם אומרים ככה, טילרי has an average 13% move in the recent quarters, זאת אומרת, שברבעונים האחרונים טילרי זזה ב-13.3% במהלך דיווחי התוצאות, וכרגע, שוק האופציות מצביע, שיש סיכוי לתנועה של 16.9%. בוא נראה, מצרפים פה גרף, בוא נראה איזה גרף, אם זה הגרף של, לא, זה הגרף של AZZ, אני מניח שזה טילרי, הנה טילרי, הם מסמנים גם בגרף, אני לא, לא באמת יודע מה הם עשו פה בגרף, אבל אתם יכולים לחקור יותר לעומק. אז ככה בעצם אנחנו עוקבים אחרי המניות שאנחנו מסתכלים עליהן. עכשיו תראו, דיווח תוצאות לא יושב במנותק מביצועי המניה או מביצועי החברה. כמובן, אם החברה מפציצה בענק, הכל סבבה. מה קורה עם חברה בואו ניקח שתי דוגמאות. בואו נתחיל דווקא עם J.P. Morgan שמדווחת השבוע, שאני באמת לא יודע מה יהיו דיווח התוצאות, אני כן יודע להגיד שיש לה כמה דברים שאנחנו יכולים לראות בגרף. עכשיו, למה אני מסמן בגרף? כי J.P. Morgan כרגע נמצאת באמצע איזשהו תעלה שציירנו בעבר, אם אני אלך קצת אחורה, היא בעצם נעה בתוך תעלה. כשאתה נמצא באמצע התעלה, יש לך שתי אפשרויות. אפשרות אחת, לעלות כלפי מעלה, בואו נסמן את האפשרות להמשיך כלפי מעלה. אפשרות שנייה, לרדת כלפי גאון גדול כדי להבין את זה. אבל שימו לב, מה יש לנו פה, שאנחנו מסתכלים עליו הרבה פעמים? יש לנו גאפ, נכון? יש ל-JP מורגן Gap. עכשיו, מה זה אומר שיש ל-JP מורגן Gap? Gapים גאפ? נועדו להיסגר. זה אומר שיכול מאוד להיות שביום שישי הקרוב, JP מורגן, לא משנה מה תגיד, בכלל המניה תיחלש. או לחילופין, יכול להיות שהיא תחלש לפני, ואז דיווח התוצאות יהיה מדהים, והיא תעלה כלפי מטה, כי הגאפ, כל מה שהוא צריך לעשות, או כל מה ש-JP צריכה לעשות כדי לסגור את הגאפ, זה לרדת ב-2.7%, 3%, זאת אומרת, היא יכולה לסגור את הגאפ עוד בפני דיווח התוצאות, ואז דיווח התוצאות יעלה כלפי מעלה. למה אני מספר לכם את כל הסיפור הזה? כי לפעמים, וזה קורה בדיווחי התוצאות, עולות שאלות בתגובות, אומרים לי, תגיד, אבל היא דיווחה תוצאות טובות, למה המניה יורדת? כי יש חברות, עוד שנייה נראית חברה גדולה אחרת, שבאמת יהיה מעניין לראות, <coughs> סליחה, מה יקרה בדיווח התוצאות שלה. שבטווח הקצר של הימים הקרובים, תנועות אחרי דיווח תוצאות הן תנועות לא צפויות. לכן, דרך אגב, טריידרים משתדלים לא להחזיק אופציות ומניות לתוך דיווח התוצאות. למה? כי הם אומרים, דיווח תוצאות זה הטלת מטבע. או לכאן או לשם, אף אחד לא באמת יודע. שוק האופציות הרבה פעמים יודע להצביע על כיוון, אבל באמת אי אפשר לדעת אם הכיוון הוא למעלה או למטה ולכן זה מסוכן. ההתראות שאנחנו מקבלים לפעמים יודעות לתת לנו אינדיקציה שמשהו קורה, אבל זה הכל בעירבון מוגבל. אז זה דוגמה אחת, JPMorgan. אני רוצה לתת לכם דוגמה נוספת, והיא דווקא מניה גדולה, מנית פאנג של אפל. למה אני מעלה את אפל? לא כי אני חושב שאפל חברה לא טובה, אני חושב שאפל חברה מצוינת. אבל כמו שאתם יכולים לראות, אפל לא, מאז שהגיעה לשלושה טריליון, שהוא ההישג מטורף, היא בעצם לא מצליחה לפרוץ פה את מחיר, נקרא לזה, ה-182, אזור השלושה טריליון שווי שוק. היא לא מצליחה לפרוץ אותו. והיא לא מצליחה לפרוץ כבר כמה זמן, וכן, אם תיקחו את הכלים היותר מתקדמים, בין אם זה פיבונאצ'י או כל כלי, כלי אחר, ותתחילו את העלייה, נגיד באזור דצמבר, אתם תראו שהיא לא תיקנה עדיין מספיק כדי לקפוץ למעלה. עכשיו, נבואו איך התוצאות של אפל, קורה ב-27 לינואר, 20, רגע, נפתח את זה, 27 לינואר 2022. אני לא יודע להגיד מה יהיה דיווח התוצאות האלה, כמובן אנחנו עוד רחוקים, אנחנו כבר, אנחנו מהרגע שאתם רואים את הווידאו הזה 17 יום לפני, של שבועיים וחצי. אבל לכו תדעו מה יקרה. והרבה פעמים המניה מתנהגת קצת שונה מדיווח התוצאות, כי המחשבים פועלים ללא קשר לדיווח התוצאות. למה אני מספר את זה? כדי לא להיות מופתעים. עכשיו ניקח עוד חברה שדיווחי התוצאות שלה תמיד משוג... משוגעים לחלוטין, וזו נטפליקס. תראו את נטפליקס בדיווחי התוצ... בדיווח התוצאות הקודמים שלה, אני רוצה להראות לכם, היא יכולה לקרוס לפני, היא יכולה לעלות תוך כדי, היא יכולה לפתוח גפים, יכולים לקרות לה מלא מלא דברים, ונטפליקס, מבין חברות הפאנג, בדרך כלל מדווחת שבוע אחד לפניהם, ב-20 לינואר. זאת אומרת שנטפליקס, בעוד עשרה ימים, מהרגע שאתם רואים את הוידאו הזה, הולכת לדווח תוצאות שזה אמצע השבוע הבא, והיא תהיה ראשונת הפאנג שמדווח, שמדווחת, ואתם יודעים? לא יודעים מה יהיה איתה. כי לדיווח רבעוני קודם, היו לו דיווח, דיווח תוצאות טובות, ושימו לב, המניה עלתה. מצד שני, דיווח לפני, היה לדיווח לא טוב, והמניה קרסה. מה יקרה הפעם? אנחנו לא יודעים, אבל אין ספק שחולשת מניית נטפליקס היא דווקא הזדמנות. כי להגיע לדיווח התוצאות ב-all time high, בדרך כלל מוריד את המניה. ואם אנחנו מסתכלים על העלייה של נטפליקס ותוהים האם האם נטפליקס כבר סיימה את התיקון שלה, בואו נסתכל ונראה. אז בעצם אנחנו רואים שנטפליקס בעצם מתקנת כבר עמוק עמוק, ויש סיכוי שנטפליקס, ללא קשר לדיווח התוצאות בכלל, תראה התחזקות למעלה, בדיוק כמו שיש סיכוי ש-JP מורגן דווקא, אם הם לא יתקנו לפני הדיווח, הם יתקנו. אחריו. אז כרגיל חברים, אני ממש מקווה שסיפקתי לכם, נקרא לזה, מענה לקושייה הזאת שנקרא דיווח התוצאות. וכן, כן, אני חוזר על המילה אזהרה. ולמה אזהרה? כי דיווח תוצאות הוא תמיד, או התקופה של דיווח תוצאות, הוא תמיד תקופה לא ברורה, הוא תמיד תקופה שמניות פותחות גפים. מה קורה כשמניות פותחות גפים? אנחנו יודעים. כשהגפ למעלה תא, נסגרים למעלה, כשהגפ למעלה נסגרים. בקיצור... גפים מייצרים לנו עניין, אבל מצד שני גם אנחנו פותחים את, ה, את האפליקציות, אנחנו אומרים איך היא עולה ככה באפטר האוור, זו יורדת בפרימרקט, או קוראים דברים משוגעים. בעיקר, בעיקר בתקופה הזאת שהאינפלציה מדברת, שהפד לא ברור, שהמשקיעים בלחץ, זאת הולכת להיות עונת דיווח התוצאות אולי הכי מרתקת שהייתה לנו עד עכשיו, וכן... בעקבות הסקר שאתם הצבעתם, אנחנו נהיה בלייב על רוב הדיווחי התוצאות בסיום המסחר. חלקם גם נהיה בבוקר, כי עונה דיווח התוצאות היא... זה כמו משחק כדורגל שלא מפסיק לפנק בשערים. אז אם נהניתם ממה שראיתם, אני ממש אשמח שתפרגנו בלייב. כמובן תרשמו לי פה בתגובות, האם יש לכם דרך נוספת לעקוב אחרי דיווח התוצאות. כמובן, מי שממש ממש רוצה לחקור, יכול פשוט להיכנס לאתר של החברה שהוא או היא מחזיקים בפורטפוליו, פשוט לקרוא את דיווח התוצאות, לקרוא את כל התמלול, או אפילו לעלות לשיחת או שיחת בעלי המניות, ולשמוע את המנכ״ל, לשמוע את המנכ״ל הכספים, ומי שמחזיק פה בטסלה, אילון מאסקי יהיה בד... בדיווח הרבעוני הפעם, אז שווה לעלות. אז כרגיל חברים, עד הוידאו הבא, במקרה שלנו, עד הלייב הבא, פתיחת מסחר, יום שני, כרגיל, לייב, עניינים, טלוויזיות, CNBC, נראה את כל הגרפים, נראה אם הביטקוין התאושש על עצמו, ששוב יקרוס, או המדדים, מה קורה איתם. אז בקיצור, מהר מהר לראות את הוידאו, להעביר ללייק, להעב עד הלייב הבא, יאללה ביי.